שלום לכם. גם היום אנחנו פותחים בחזרה אחורה בזמן. היום אנחנו מציינים 34 שנים לפטירתו של הזמר שמשון ברנוי. של קרני שמש, אשת ושמיים, יש לי כנרת שמשון ברנוי, האיש שהביא לזמר העברי את יש לי כנרת, את חכי לי ואחזור, ועם יפה ירקוני את קרה זה רק הפעם, ובובה בובה בובתי. הזמר הפופולרי של ארץ ישראל בשנות ה-40 וראשית שנות ה-50. בשנות ה-50 הופיע עם ישראל יצחקי. שמשון ברנוי היה זמר עם איכות קולית נדירה. האיכות הזאת שמורה רק לכוכבים גדולים. שמשון! מי זה יפה? שמשון ברנוי. אתם שומעים איזה קול? מה הוא היה לכם? שמשון היה בהמשך הדרך אחד הזמרים הגדולים ששר שירים גם של בן יוסף וגם שירים סלונים, והיינו מופיעים המון יחד אחרי שעזבתי את הצבא. ואל מה אני מדברת תוך הטלפון? הוא שומע כן, אותי? כן, כן, כן. תמיד מקגלים אותה תשוקה ללא מילים, קרה זה רק תפה. בתוך הקיר עומד אדם, בדד בדד עומד הוא שם, מי מכיר את האיש שבקיר? 1988 נפסקה שירת חייו. שמשון ברנוי, בן 66 במותו. האיש בקיר. הערב בתוכנית מיכאל שמש ידווח לנו על המגעים להתמודדות משותפת של כחול לבן ותקווה חדשה. שמואל רוזנר יהיה איתנו לקראת ביקור ביידן. נדבר על בית ספר חדש לעיתונות במגזר החרדי, וגם על סיפורם של ציורים שציירה סירה יהודיה באושוויץ ושהמוזיאון המקומי מסרב כבר שנים לתת אותם לה ולמשפחתה. עצם העניין, אנחנו מתחילים. מיכאל שמש, שלום. אהלן, קדמן. זהו, זה סגור? כן, זה סגור. ריצה משותפת של גדעון סער ובני גנץ. ממש עכשיו יוצאת ההודעה המשותפת של תקווה חדשה וכחול לבן על כך שנקבל כבר הערב מסיבת עיתונאים. בני גנץ וגדעון סער יופיעו בשעה 8:15 ויודיעו על כך שהם מתמודדים יחד ברשימה משותפת בבחירות הקרובות, למעשה הבחירות שאנחנו כבר נמצאים בתוכם. תראה, קלמן, הרשימה הזאת צפויה להיות סוג של ריצ'ראץ' בין תקווה חדשה לכחול לבן. שזו נדיבות יפה של בני גנץ, נכון? מול מפלגה שבסקרים מתנדדת על אחוז החסימה. לגמרי. שלושה מקומות מקבל גדעון סער בצמרת הרשימה המשותפת. הוא עצמו יהיה במקום השני, במקום השני ברשימה המשותפת, במקום החמישי ברשימה המשותפת תהיה יפעת שאשא ביטון. ובמקום השביעי זה, ואלקין, תראה, מדובר על פוליטיקאים מאוד משופשפים, שהיו למעשה על סף אחוז החסימה, וכרגע מבטיחים לעצמם עתיד פוליטי בכנסת הבאה, גם אם המפלגה היא לא בדיוק מפלגת ימין, כפי שהם רצו בשנים האחרונות והדהדו מעל כל במה, נוטים קצת מרכז שמאלה, אם אתה רוצה, אבל בהחלט מצליחים לייצר איזשהו איחוד. תראה, הסקרים האחרונים מחמיאים מאוד לאיחוד הזה, יכול מאוד להיות שבמציאות זה לא יהיה 15 מנדטים, אולי זה יהיה יותר קרוב ל-10 מנדטים. הרעיון של בני גנץ זה לשלם מחיר תמורת מפלגה יותר גדולה שתתקרב איכשהו ליאיר לפיד? בדיוק, אבל מה שבני גנץ רוצה זה להיות מועמד לראשות הממשלה, ומבחינתו, עצם זה שהוא לא יהיה המפלגה הרביעית בגודלה, אלא השלישית בגודלה, שווה לו לשלם את המחיר היקר הזה, וגם צריך להגיד, בסוף נכנסים לרשימה שלו כמה פוליטיקאים מאוד מאוד משופשפים, אולי הדבר הזה גם יוכל לסייע לו ביום שאחרי. בוא נדבר על האיש שעולה לקורבן על המזבח של האיחוד הזה. כן, כמה אנשים. למעשה, צביקה האוזר ויועז הנדל, הצמד הידוע שרץ כבר במערכות הבחירות האחרונות, פעם אחת במסגרת כחול לבן, פעם אחת בתקווה חדשה. דרך ארץ. כן, אז תראה, בני גנץ, בצד, באקט שהוא לא בדיוק דרך ארץ, בועט אותם החוצה. מבחינתו זה לסגור עם השניים האלה חשבון. גנץ אומר, הם בגדו בי, הם
תקעו לי את הסכין בשעה הכי קשה. תזכיר למי שלא זוכר מה היה פה לפני אך שנתיים או משהו כזה. נכון. כשגנץ למעשה היה ראש... חמש מערכות בחירות. נכון. קל לשכוח. כן. כשגנץ היה ראש ממשלה חליפי, ובשעתו הקשה, כשהוא נלץ להתמודד במצב מאוד מאוד לא פשוט, התייצבו השניים האלה לפתע במסיבת עיתונאים והודיעו על כך שהם עורקים מכחול לבן לטובת הקמת מפלגה משותפת עם גדעון סער. הדבר הזה לא נשכח ולא נסלח אצל בני גנץ, והוא רק חיכה להגיש להם את החשבון. היום הדבר הזה קורה, יועז הנדל וצביקה האוזר, בדרך הביתה או בדרך למפלגה אחרת. עמיחי שיקלי, עם כותרת מעניינת. נכון, גם זה בדקות האחרונות. פשרה בבית המשפט בתל אביב, כשבעצם הצדדים מגיעים כאן להסכמה, שלפיה... בית המשפט, רק נגיד, אחרי שהוא הופרש מימינה, הוא הלך והגיש ערעור לבית המשפט. נכון, בוא נדבר על מה שקורה בבית המשפט. כן. בית המשפט שיקלי אומר, אני לא שיקרתי, אני עמדתי בהבטחות הבחירות שלנו, עשיתי בדיוק את מה שהבטחתי לבוחר, ימינה טוענת אחרת, כך או כך הדיון הזה נמשך ונמשך. מחר היה אמור להתקיים דיון, אבל הצדדים מגיעים לפשרה. לפיה, שיקלי פורש עכשיו מהכנסת, ילך, יעשה לביתו בחודשי הבחירות, אבל יוכל בעצם לא להיות מוכרז כפורש, יוכל להתמודד במסגרת מפלגה קיימת, יוכל להתמודד בליכוד, יוכל לקבל שריון. להתמודד או להשתריין? מה אנחנו יודעים ש... להתמודד לכנסת במסגרת שריון. לא, אבל אנחנו יודעים, הוא הולך לקבל שם שריון או שהוא הולך להתמודד בפריימריז? תראה, הוא צפוי לקבל שריון, זה ההבטחות שהוא קיבל מהליכוד ונתניהו, עכשיו נשאר רק לפרוע את ההבטחות הללו, אני מניח ששיקלי לא יוצא לכל המהלך הזה מול בית המשפט, אם הוא לא היה מניע, אם הוא לא היה מעריך. סגור כבר. שריון סגור ביד, בדיוק. מעניין. מיכאל, תודה רבה לך. תודה כאן. שמואל רוזנר, שלום. שלום, שלום. נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן בדרך אלינו אוטוטו. עכשיו כשנפטרה בעיה של שיקלי, אז ביידן, נשיא ארצות הברית יכול לבוא. חיכה ב-JFK, כן. הוא יכול להמריא. כן. ואתה אומר מה, ביקור לא חשוב? תראה, כל ביקור של נשיא אמריקאי הוא ביקור קצת חשוב. כלומר, לא צריך לומר שזה כמו הגעה של כל תייר לישראל. לא נפגע בג'ו ביידן. אבל בסופו של דבר מדובר על נשיא חלש, שבא לפגוש ראש ממשלה חדש וחלש, כאשר הנושאים שנמצאים על הפרק הם לא נושאים עד כדי כך במרכז סדר היום. ביידן בא לישראל כתחנה בדרכו למקום שבאמת חשוב לו לבקר. נשיא ארצות הברית לא עוזב את ארצות הברית סתם כך. הוא נוסע למטרה חשובה. מהי המטרה החשובה? המטרה החשובה איננה ישראל, המטרה החשובה היא ערב הסעודית, והספקת הנפט שצריכה לבוא מערב הסעודית, וההסכמה של הנשיא ביידן לרדת מהעץ הגבוה שהוא טיפס עליו בהבטחות בחירות, להחרים את ערב הסעודית ולהתייחס אליה כאל מדינה פורעת חוק וכל הדברים האלה. ביידן יורד מהעץ, בא לבקר את הסעודים ולבקש מהם בנימוס, שלא לומר להתחנן שיזרימו יותר נפט, וכדי לספק לעצמו איזשהו תירוץ טוב ולהפוך את זה מביקור רק אצל הסעודים, שזה קצת משפיע למשהו יותר רחב, הוא בא גם לישראל. לא שאני טוען שביידן הולך לפה כדי להגיע עם יאיר לפיד להסכם שלום ולחזרה לגבולות 67 או 47, אבל נדמה לי שראש ממשלה חלש ונשיא חלש דווקא הם פוטנציאל למשהו, לא? כי ראש הממשלה בתקופה שנשארה לו והיא לא גדולה ורבה, אולי ירצה להטביע איזשהו חותם, שוב, לא מרחיק לכת כי הוא לא יכול הרבה יותר מזה, אבל איזו הצהרה משותפת באיזה עניין שיורר פה מחלוק. להצהיר הצהרות אפשר להצהיר מה שרוצים. את המזרח התיכון הם לא ישנו במפגש הזה. צריך לזכור שביידן הוא לא רק נשיא חלש, הוא נשיא שסדר היום שלו כרגע מורכב מהרבה מאוד עניינים שקודמים בהרבה לכל נושא שישראל עסוקה בו, למעט אולי איראן באיזשהו אופן, בוודאי שלא הסוגיה הפלסטינית בוודאי לא נמצאת בראש סדר היום שלו. לביידן יש צורך להתמודד עם אינפלציה, יש לו בחירות אמצע קדנציה לקונגרס שבאות שבוע בדיוק לאחר הבחירות שלנו. אנחנו לא זוכרים את הבחירות באמריקה כי יש לנו את הבחירות שלנו, אבל שבוע בדיוק אחרי שישראל הולכת לקלפיות, גם האמריקאים הולכים לקלפיות. אז קצת סוגריים רגע ויתן עוד מילה אחת על כמה מצבו לא מזהיר לקראת הבחירות תראה, האלה. תראה, ביידן הוא אחד הנשיאים עם אחוזי התמיכה הנמוכים ביותר אי פעם בשלב הזה בקדנציה. יותר מזה, וזה החידוש הגדול אצל ביידן, המפלגה שלו התחילה לחפש לו מחליף. אין תקדים בהיסטוריה האמריקאית למצב שבו הנשיא עוד לא הגיע אפילו לבחירות אמצע הקדנציה, לא הודיע שהוא מתכוון לפרוש בסוף הקדנציה הזאת, ולמרות זאת אנחנו כבר רואים את מושל קליפורניה ואת מושל מישיגן ועוד כל מיני אישים בכירים במפלגה הדמוקרטית מתחילים לנסוע למקומות כמו איווה וניו-המפשר כדי לארגן את קמפיין הבחירות שלהם. אבל כל זה קורה למה? כל זה קורה משום שביידן הוא מבוגר מאוד,
וברור לגמרי שהשאלה על קדנציה שנייה היא שאלה שמלכתחילה קיימת. זה קורה משום שהסגנית שלו, קמלה האריס, לא מתרוממת לגבעים שהיא קיוותה להתרומם, כלומר אין לו יורשת טבעית בדמות הסגנית שלו, ומשום שאחוזי התמיכה בנשיא הם מאוד נמוכים, והדמוקרטים מזהים צרה, הם מפחדים מאוד מסיטואציה שבה דונלד טראמפ חוזר ואין להם מענה. קמלה האריס זה סיפור מעניין, כי כשהם נבחרו שניהם ביחד, זה היה נראה שאם הוא קצת הזדקן במהירות גדולה מדי, אז היא זו שתשב במקומו. אם יד תיכנס ותתפוס את נכון, המקום. נכון, אז קמלה האריס, משהו לא עובד שם. כלומר, הקריזמה שלה היא לא מספיק חזקה, היכולת שלה להשתלב בסדר היום של הבית הלבן, לא, זה לא מספיק עובד. ואיכשהו גם הסוגיות שנמצאות במרכז סדר היום האמריקאי, הן סוגיות שמתרחקות מקמלה האריס, והולכות לכיוונים אחרים. האמריקאים צריכים להתמודד עם אינפלציה, הם צריכים להתמודד עם סין, הם צריכים להתמודד עם כל מיני סוגיות שהיכולת של, וכמובן עם המלחמה בין אוקראינה לרוסיה, כל מיני סוגיות שקמלה האריס אין לה הרבה מה לתרום בהם. ביידן נראה חלש, הוא בא למזרח התיכון, לא בשביל לקדם סדר יום של ישראל יש חלק משמעותי בו. הוא הולך להיפגש גם עם נתניהו. הוא הולך להיפגש עם נתניהו, וזה דבר מעניין. תראה, באופן טבעי צריך, מה שיאיר לפיד מן הסתם מניח, זה שביקור של ביידן מחזק אותו. למה? כי ביידן הולך לעזור לו להיראות ראש ממשלתי. תמונה משותפת של ראש ממשלה עם הנשיא האמריקאי. כן, אתה יושב עם הנשיא האמריקאי, אז אתה נראה כמו ראש ממשלה אמיתי. אני לא בטוח שהחישוב הזה הוא חישוב נכון. ביידן, בגלל האתיקט, בגלל הנימוס האמריקאי, מוכרח להיפגש גם עם נתניהו. כן, זה תמיד היה? כן, הוא בא לפה בתקופת בחירות, זה לא יעלה על הדעת שהוא לא ייפגש גם עם המועמד השני לבחירות. אגב, גם כשראש ממשלה ישראלי יוצא לארצות הברית בתקופת בחירות באמריקה, הוא מוכרח להיפגש עם המועמדים של שתי המפלגות. מרגע שביידן פוגש את נתניהו, זה נכון שהוא גורם ליאיר לפיד להיראות קצת כמו ראש ממשלה. מצד שני, כאשר הוא נפגש עם נתניהו, מה המסר שעולה מזה? תראו, גם אם נתניהו יחזור להיות ראש ממשלה, השמיים לא ייפלו. שהרי היו סיפורים וטענות כל הזמן, שנתניהו חרב את כל מערכת היחסים הדמוקרטיים, ואם הוא יחזור מי יודע מה יקרה. אם נתניהו יהיה ראש ממשלה, הדמוקרטים לא ידברו איתנו, וביידן לא ייפגש איתנו, אז תראו, תהיה תמונה משותפת של ביידן עם נתניהו. גם אם נתניהו יחזור להיות ראש ממשלה, השמיים לא ייפלו. אני לא בטוח ששכרו של יאיר לפיד לא יוצא בהפסדו. הוא יקבל את התמונה שלו עם ביידן, נתניהו יקבל את המסר של גם אני יכול להיפגש עם ביידן ולדבר איתו, הכל בסדר, אנחנו חוזרים לאותו משחק ולאותו מקום שממנו אנחנו מתחילים את המשחק הפוליטי של נובמבר. שמואל רוזנר, תודה. ערב טוב. יצחק נחשוני, שלום. שלום, ערב טוב. אתה עיתונאי ותיק מאוד במדיה החרדית, ואתה מקים עכשיו בית ספר לתקשורת או קורס לתקשורת חרדית. בית ספר. למה בכלל ולמה עכשיו? למה בכלל? כי יש נסיגה בתחום הזה, יש התקדמות בציבור החרדי בהרבה מאוד תחומים. תחומי תעסוקה שונים, ובתחום הזה יש באיזשהו מקום נסיגה. מה זה נסיגה? נסיגה, הכוונה שפעם היו כוחות נהדרים, וגם היום הם כותבים, אבל ככל שהכלים מתפתחים יותר, אז לא יכול להיות שנניח סייצנים, או מנייסים, מה שנקרא אצלנו. בנייס, כן, קווי הנייס. הם יקראו עיתונאים, זה בסדר. יש מקום לצייצנים ויש מקום למנייסים, וגם אני מצייץ, אבל כאשר כותבים בתקשורת, או כאשר מדברים בתקשורת, או כאשר הולכים לדיגיטל, וזה התחום הבא, הבינו כל גופי התקשורת הגדולים, בתוך הציבור החרדי, שמעורבים בזה, כמו עיתון משפחה, כמו רדיו קול חי, הבינה גם לשכת העיתונות הממשלתית שיש כאן קר לעבוד גם בתחומים האחרים. אבל התקשורת החרדית במהלך כל השנים הייתה באיזה מין סלט כזה שפגשת שם אנשים שלא תמיד ידעת אם כרגע הוא יחצן של השר, או שהוא הכתב הפוליטי של העיתון, הוא מסקר אותו, מבקר אותו, עובד איתו. אני רואה שאתה מצביע יותר טוב ממני, למה צריך את הבית ספר? אבל לא, אבל בשביל זה לא צריך בית ספר, בשביל זה צריך מי שיעשה סרט ויגיד חברים, זו לא עיתונות, זה לא יכול לעבוד ככה. גם זה יעשה, אבל זה ברור שהם צריכים להיות אנשים מקצוענים, הם צריכים להיות אמינים, הם צריכים להיות כאלה שיודעים מה זה תקשורת, והם לא מערבבים בין התחומים, בשום תחומים לא מערבבים. עכשיו זה נכון שזה קיים גם בתקשורת האחרת, השטחיות קיימת, הדיגיטל עושה את שלו, בעיקר הציוץ וכל הדברים האלה. בעניין של השטחיות כולנו רקמה אנושית אחת חיה. נכון, אבל יש, בציבור החרדי יש דו שטחיות. זאת אומרת, זה גם כלפי פנים, ו...
הציבור הכללי, כאשר הוא רוצה לדעת מה נעשה בתוך הציבור החרדי, הוא מסתכל בכלי התקשורת היום, הוא מסתכל בכלי התקשורת החרדיים, והוא מקבל תמונה, והוא מקבל תמונה מעוותת. הוא אומר, הבן אדם הזה הוא לא בדיוק מייצג ולא בדיוק... בקורס התקשורת החרדי ובקורס התקשורת החילוני, מה ילמדו אחרת? ילמדו אחרת, אותו דבר ילמדו את הכל, אבל יוסיפו, הנה נדבך אחד בתחום האתיקה ש... צריכים מאוד לדעת. שיש לה סוגיות מיוחדות למגזר החרדי, אבל מעבר למשל, לזה... שם למשל, האתיקה ההלכתית, הגבולות, זה סוגיות מיוחדות. מעבר לזה, אולי השפה קצת. זאת אומרת, לשמור יותר על שפה ודברים מהסוג הזה. שום דבר לא אחרת. אני בוגר משהו שהיה, שהוא לא חרדי, עשיתי 8 שנים בגלי צהל. אני יודע מה זה תקשורת כללית. את זה אני רוצה להביא לתוך הציבור הכללי, החרדי, ושהם בעצם יהיו תמונת המראה גם לציבור. אבל אתה בא לזה ממקום ביקורתי, נכון? זאת אומרת, אתה מסתכל על התקשורת שלך, שלך כלומר, של החברה החרדית שלך, ואתה אומר, משהו פה לא, נכון, לא תקין. אני אגיד לך, אני, בזמנו הקמתי את העיתון החרדי הראשון שהיה לא תלותי, עיתון שלא תלוי במפלגות. ואז באמת צמחו כישרונות נהדרים שהם נמצאים היום במרכז של התקשורת החרדית. אבל... יש איזשהו ערבוב תחומים שאני, באתגר שראיתי אז, רואה היום איזשהו משהו שהוא נסוג, שפתאום כל אחד נהיה עיתונאי, וכל אחד שלא, אפילו, לא שהוא לא יודע אנגלית, הוא לא יודע, לא שהוא לא יודע דברים אחרים, הוא גם לא, אפילו בגוגל הוא לא הולך להסתכל מה היה קודם. תגיד, כמה עיתונות החרדית היא עיתונות חופשית, במובן הזה שיכולה לכתוב כל מה שהיא רוצה? העיתונות של המפלגות נשארה... אבל העיתונות של המפלגות היא לא... זה לא איזה סניף קטן של העיתונות החרדית, זה עניין מרכזי. נכון, אבל... אם ביתד נאמן יגלו שמוישה גפני מקבל סיגרים ושמפניה ורודה, הם יוכלו לפרסם את זה? לא יפרסמו, ולכן קיימים השבועונים, ולכן קיים הרדיו, ולכן קיים את הדיגיטלי, ולכן יהיו עוד כלים חדשניים נוספים ש... שואלים אותי תמיד, מה, הציבור החרדי רואה את הדברים האלה, מסתכל בדברים האלה, אין לאף אחד מדד לדעת, אבל אם אלה שרוצים לפנות לציבור החרדי, אני רואה אותם שם, והם חברי הכנסת רואים לעצמם יותר מחויבות להופיע בכלים האלה, מאשר בכלים שלהם, בכלים של המפלגות, זה סימן שזה משפיע מאוד. כן, אתה רואה את העיתונות החרדית הולכת למקום חופשי שבו... לא חופשי מבחינה הלכתית. לא הולכת... לא מבחינה הזאת. חופשי מבחינה הזאת שכשיש סיפור עיתונאי, זה לא משנה אם הוא... אם המגבלות... עושה טוב או רע לחבר הכנסת שלנו במרכאות, מפרסמים אותו. אם המגבלות והגבולות... למשל, אני אתן לך דוגמה, אם לי יש סיפור על מישהו מסוים, אני אקח בחשבון, ואני לוקח בחשבון, גם את המשפחה שלו, שהילדים שלו מחר בבוקר מופיעים בבית הספר ואומרים, "אבא שלך." אז אני לוקח את זה גם כחשבון, ואני מנסה לעקוף את זה, שלא אפרסם בגלל זה, אני אעקוף את זה. אני לא בטוח שכל עיתונאי היום, בכל תחום שהוא לוקח את זה בחשבון, מה יגידו על האישה שבא מחר למכולת, וכל הסביבה הזה, אותה סביבה חרדית, מה יגידו על הילדים. חצי מילה אחרונה, בתקשורת הכללית יש ירידה נמשכת בקריאה של הפרינט, של העיתונות המודפסת. איפה החרדים נמצאים במקום הזה? אצל החרדים תמיד יישאר כמו שהוא משום שהציבור החרדי לא קורא את העיתונות שלו, הוא לומד אותו. אם הוא לא מעביר את הדף בצורה כזאת, בצורה כזאת... ואת זה אי אפשר לעשות על המסך של המחשב, אתה אומר. בשמונה בבוקר, אחרי שאני מפרסם כתבה, אני מקבל טלפון מהקוראים ואומרים לי, תגיד לי בשורה השלישית מלמעלה, מה התכוונת? ואני אומר להם, לא התכוונתי. הוא אומר, אם הוא היה לידי ולא בטלפון, היה עושה לי באמת, יצחק, מה התכוונת? בהצלחה שיהיה לכם. יצחק נחשוני, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. נצא להפסקה קצרה, ואחריה נעסוק בציורים שציירה אסירה יהודיה באושוויץ, ושהמוזיאון המקומי מסרב כבר שנים לתת אותם לה, למשפחה, כבר חוזרים. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? שמור מרחק, איזי. או שלא יהיה טוב. באת להם עליי או באת כי אתה רוצה לדבר? מה אתה רוצה? אני רוצה את הבן אדם שהרב איתה. מנאייק, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הערב בפגישה קבלו את צופית גרנט, לדבר על פרק ב' עם שולי רנד, על אותנטיות בטלוויזיה,
ועל איך ילדה שהמשפחה שלה התפרקה בגיל 5.5, מאחדת משפחות לילדים אחרים. וואו. נשמע מעניין. כן, גם לי נשמע מאוד. לא חשבתי על זה ככה. התוכנית בחסות... בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. הזדמנות לחיות בקהילה משמעותית. ובכן רבותיי, אומרים מזרן. אמרו מזרן גום אוויר כפר סבא. מי אמר שחומוס גלילי אוכלים רק בגליל? חומוס גלילי של אחלה, במרקם חלק ובטיבול מעודן. כשהצוות פרימיום, הדירות פרימיום. פרימיום TLV, שיווק פרויקטים ודירות יוקרה בתל אביב. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים, בפלאס דיור מוגן להבים. סובלים מבריחת שתן? תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. תשעים שנה, תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת לדיור מוגן בחיפה והצפון. שומעים את זה? תכף יבוא מבול. זה לא שטויות ולא סתם בלבול. חברים, עברנו את הגבול. ובסיפור הזה, אין נוח ואין תיבה שתציל אותנו. הסביבה היא התיבה שלנו. הריאות הירוקות, היערות, מאגרי המים, הנחלים. אז אל תגידו אחרינו המבול. הצטרפו לקקל למאבק במשבר האקלים. כבר 120 שנה שקרן קיימת לישראל מייצרת אנרגיות מתחדשות, משקמת מערכות אקולוגיות, מונעת צריפות ביערות ועוד. הצטרפו אלינו בשמירה על הסביבה. פרופסור גדעון גרייף, היסטוריון של תקופת השואה, שלום לך. שלום, קל. כתבה של עופר אדרת בשבת במוסף הארץ מספרת את סיפורם של ציורים, של דיוקנאות, של אסירים צוענים שצוירו באושוויץ על ידי אסירה יהודית ונמצאים שם עד היום. בואו נדבר קודם עליה, דינה בביט, מי היא? דינה לבית קוטליב נשלחה לאושוויץ ובדרך לא דרך הגיעה לשמש הציירת הלא רשמית של... מלאך המוות, רופא המוות מאושוויץ, יוזף מנגלה, שאהב לתעד את הניסיונות, במרכאות הניסיונות הרפואיים שלו. בין השאר הוא התעניין מאוד בצוענים, לא רק בגמדים, לליפוטנים, תאומים כמובן, זה היה ההובי הגדול שלו, בזה הוא השקיע את עיקר מרצו, אבל הוא גם עסק במחלות מסוימות שבהם חלו ילדי הצוענים, והם חלו במחלות קשות מאוד, בגלל תנאי ההיגיינה הירודים, בגלל תנאי הסניטציה הירודים. בכלל ילדים עניינו אותו, והיא נדרשה על ידו לצייר דיוקנאות של צוענים מסוימים שמשכו את תשומת ליבו, והציורים האלה מן הסתם שרדו באושוויץ. מתוך מטרה איזו שלו? כמו כל רופא, הוא אהב לתעד את תוצאות הניסויים שלו, אולי חשב לפרסם מאמר מדעי ברבות הימים, הוא התייחס אל עצמו כאל מדען, לכן הוא גם הגיע לאושוויץ כדי לקדם את הקריירה הרפואית מדעית שלו. הוא בכלל החזיק בצוות יהודים לא מעטים, פתולוג יהודי, אחיות יהודיות, היו מספר יהודים. אבל גם אנשים שעסקו באומנות כמוה? רק היא. דינה גוטליב הייתה היחידה שעסקה באומנות בצוותו של מנגל. נדלג רגע לסוף, או כמעט לסוף, כמעט לימינו, אנו היא אחרי השואה, היא מצליחה להינצל, היא מגיעה לארצות הברית, ושם מתישהו היא מגלה שהציורים האלה שלה קיימים עדיין באושוויץ, מנסה... לשים את ידיים, לבקש אותם, ומגלה שזה לא סיפור פשוט כל כך. זה היה בשנת 2006, אני במקרה הייתי באחד ממסעותיי לאושוויץ, שהגיע עם סוללה של עורכי דין, וניסתה לקבל את פרי מכחולה, אבל הנהלת אושוויץ דאז סרבה בתוקף, בטענה שמה שנוצר באושוויץ צריך להישאר שם, מטעמים היסטוריים, מטעמים של חינוך, הוראת השואה, זה אותנטי, זהו האמצעי להראות מה נוצר באושוויץ, על ידי מי נוצר. יש כמובן גרעין של אמת בטענה הזו, ועקרונית, מה שנוצר באושוויץ צריך להישאר שם. אבל בתוך התחום כן, הזה... כן, אתה חושב, אתה מצדד בצד שלהם שם בוויכוח הזה? עקרונית יש מן הצדק, אבל בכל עיקרון יש גם שוליים של גמישות אנושית. במקרה הזה, כשאישה מבוגרת, ניצולת אושוויץ, שעברה כל כך הרבה בחייה, ובאה לבקש את פרי מכחולה, צריך היה להתגמש ולתת לה. הרי היום באמצעים הטכניים של היום ניתן לבצע עותקים שהם טובים מן המקור.
כשהייתי שם, גם הגיע אדם אחד שזיהה את המזוודה של אביו, ששולח דרך מחנה דרנסי לאושוויץ ב-43, וגם כאן התחולל מאבק אימים, ובסופו של דבר הנהלת אושוויץ הסכימה להשאיל את המזוודה הזאת. כי אולי מזוודה זה יותר פשוט, כי יש שם יותר ממזוודה אחת. נכון, במקרה של הציורים אין רבים כאלה, אבל זה קונפליקט רגיש מאוד, עדין מאוד, ונדמה לי שאין כאן אמיתות לכאן או לכאן. אבל אני חושב שבכל מקרה צריך לגלות גמישות אנושית. היו שם שני נימוקים. נימוק אחד זה הנימוק שאתה הזכרת. המוזיאון הוא מוזיאון חשוב, וחשוב שאנשים כשבאים לשם יראו את הדברים האלה, והציור הזה או הציורים האלה הם עדות חשובה. זה, על זה אפשר להתווכח. הטיעון השני, שהוא טיעון מוזר מאוד, היה שבעצם הזכויות על הציורים האלה שייכות אולי אפילו למנגלה. זה נימוק מטופש. כי הוא זה שהורה לה לצייר. נימוק מרושע, מטופש, חסר כל בסיס, ודאי לא מוסרי. אני הייתי מתבייש להשתמש בנימוק הזה. ממש הייתי שם את עצמי לכלס וללעג אם הייתי משתמש בזה. אם הציורים האלה שייכים בכלל למישהו, הרי זה באמת למוזיאון אושוויץ שמטפח את זיכרון אושוויץ, את זיכרון מיליוני הנרצחים, יהודים ולא יהודים, שנרצחו בו, כולל אלפי צוענים שנרצחו באלפיהם, באותם תאי גז שבהם נרצחו גם היהודים. אבל השאלה של הבעלות היא משנית כאן. אני חושב שבכל מקרה צריך היה להתגמש ולהחזיר לדינה גוטליב את ציוריה. כן, השקיע בזה כל כך הרבה מאמצים, היא הייתה מבוגרת, היא חצתה ימים ואוקיינוסים כדי לקבל את הציורים, היו יקרים ללבבה. צריך בכל זאת קצת אנושיות כדי לענות לה. זה אנשי המוזיאון באושוויץ, או שזה זה הפולנים? אנחנו עוסקים הרבה במדיניות של הפולנים בכל מה שקשור לשואה, זה? לא, אני לא חושב שיש כאן התערבות של המדינה הפולנית, זו המדיניות של הנהלת מוזיאון אושוויץ, שהוא מוזיאון ממלכתי החל משנת 1947, על פי חוק המדינה הפולנית, וטוב שהמוזיאון הזה הוא ממלכתי, שאם לא כן, לא היה קיים היום כמעט שום דבר. עם כל הביקורת שלנו כלפי הפולנים, הרי הם שומרים ומטפחים את המוזיאון, ודואגים לכך שהוא ישמש אתר זיכרון לכל הנרצחים בו, יהודים כלא יהודים. ראיתי בכתבה של אופר הדרת, שאחת הטענות הייתה שבעצם הרבה מאוד מהמוצגים שקיימים שם, הם יכולים לטען שמדובר ברכוש פרטי, ואפילו נותנים שם דוגמה, אומרים גם השלט, העבודה משחררת שנמצא שם, גם הוא לכאורה היה אסיר שייצר את השלט הזה. יכולים לבוא צאצאיו של אותו אסיר ולהגיד, רגע, תחזירו לנו את זה, זה של סבא שלנו. צריך לנקוד כאן בהיגיון ישר. תאר לעצמך שכל אומן שתרם לעולם האומנות של אושוויץ, כולל ציירים פולנים רבים שציירו בסתר, יבוא ויתבע את פרי מקולו, המוזיאון יתרוקן עד מהרה. ובכל זאת יש לו משימה חשובה להזהיר מפני האנושות, מפני פשעים דומים שחס וחלילה לא יתרחשו שנית, לא ישנו. אז צריך למצוא את הגבול הדק בין החוק והסדר, אבל גם המוסר והאנושיות. אז מה הפך את הסיפור הזה לסיפור בולט ויוצא דופן כל כך? אני חושב שקודם כל סוג הציורים, רבים לא מודעים לכך שגם צוענים עונו ונרצחו והושפלו באושוויץ, וגם אולי המאבק העיקש של דינה גוטליב, היא נלחמה עד מותה בעצם, עד יומה האחרון, עד למחלת הסרטן שקילתה את גופה, היא נלחמה בעוז ונסעה מספר פעמים, וסוללת עורכי דין הקיפה אותה. היא באמת נלחמה על הציורים האלה, ובאמת הלב נחמר כשאתה כן. רואה את העיקשות הזאת, הבלתי מובנת של הנהלת המוזיאון, שבכל זאת אתה צריכה למצוא איזה מרחב תמרון שכן יאפשר לה. הזכרת את העניין הצועני, ומכיוון שהיא ציירה את הצוענים, אז אולי נקדיש להם עוד מילה אחת. על איזה, על כמה אנשים אנחנו מדברים שם, וכל הסיפור הזה של התיעוד שלהם. נרצחו כ-22.5 מיליון, סליחה, 22.5 אלף צוענים. הצוענים הם הקבוצה הדומה ביותר מבחינת היחס הגזעי של גרמניה הנאצית אל קבוצות בני אדם. לא כל הצוענים נידונו למוות, רק העם היהודי נידון באופן טוטלי, מוחלט, אוניברסלי. אז איך זה אצל הצוענים? אצל הצוענים אנחנו מאבחנים במספר קבוצות על פי איכות הגזע, כפי שגרמניה הנאצית הגדירה אותם. היו צוענים ששרתו בוורמאכט, בצבא הגרמני. היו צוענים שיכלו להמשיך את חייהם כרגיל, וקבוצה מסוימת, כנראה נחותה מבחינת הראייה הגזענית, היא נידונה למוות, ואכן רבים מאנשי
הקבוצה הזאת נרצחו, כולל בתאי הגז של אושוויץ בירקנאו, באותם תאי גז עצמם שהיהודים נרצחו במסגרת הפתרון הסופי של השאלה היהודית. הצוענים גם שוקנו במחנה, בתת מחנה מיוחד בבירקנאו, היחס אליהם היה בלתי אנושי, הם כמעט שלא ניזונו, הם חלו במחלות קשות, התעללו בהם, השפילו אותם, הם הקבוצה הדומה ביותר מבחינת גורלה לגורל העם היהודי. פרופסור גדעון גרייף, תודה רבה לך. תודה לך. זהו, סיימנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה השעה. עכשיו העולם היום עם מואב ורדי. שלום מואב.